אוקיי, אז מה קורה אנשים? כאן יביל רויאל, והיום אנחנו בסרטון ראשון של הערוץ. היום אני עומד לקנות חבילה בקלאש רויאל, משתמש חדש, ונראה איך ילך. רק מנסה ללחוץ פה על משהו בשביל לפתח פה טבע שקיבלתי, רק שיש לי באג שזה לא עובד. אוקיי, אז רגע. אוקיי, הנה, סבבה. אוקיי, כלום כסף, 5 יהלומים, קיבלתי קלף חדש, יופי. עוד קלף. עליתי עכשיו ללבל 2, נכון? כן. בוא נלך, נשדרג אותך, כן. יש לי את המיניונים בדק. טוב, אני צריך ליצור פה דק. יש לי גובלינים. לא, אני אשאיר כרגע דק נורמלי. עכשיו בואו נקנה את החבילה הזאת. בשביל להיות... בשביל דברים טובים בתכלס. אוקיי. וקניתי. ועכשיו קיבלתי וויזארד. ואת הכסף והיהלומים. בוא נלך לשים אותו בדק ולשדרג אותו כמובן. אוקיי. ויאללה. יש לנו את וויזארד הלבל 6. נשים במקום מוסקיטרית לדעתי. קיבלתי עוד טבע. תכף נעשה משחק ראשון במשתמש הזה. כן, אני עדיין לא עשיתי משחק ראשון, אני יודע. רק עשיתי את ההתחלה של סבבה. בוא נשדרג אותם. ואותם עוד פעם. אותו עוד פעם. זה מתחיל חרפנתי. נשים אותך. פיירבול. לא צריך פיירבול עכשיו. בוא נעשה ניצחון ראשון. אני אנסה משחק ראשון עכשיו. אנחנו כבר על 3 והוא רק על 1. למה הוא לא מגן? טוב. יופי, קיבלתי טבע. אני לא זוכר את השם שלה, אבל קיבלתי טבע. מחליף אותך. עוד פעם. פאק. לא נורא. גם בסדר. כך שאני יכול לשדרג. אופס. הופה, עוד לבל. וואלה, עלינו מהסרטון הזה די הרבה לבלים. סבבה, בוא נשדרג מוסקיטרית. וואי, אני צריך גם לשדרג מיני פקה.
ועוד אחד. רגע, מה הם רוצים? אני יודע איך משתמשים בזה. יאללה. נו, די. וכמה דברים. אוקיי, זה אני שם על מיני בטא. ואת זה... אני יכול לשדרג יופי. סבבה. כמה נשאר ל-11. נחסוך לזה, אבל כשנעלה עוד ארנות רוצה להגיע כבר לפה. יאללה, עוד משחק. FK, לא משנה. וואלה, את שניהם הורדתי לכלום. גוד גיים. ויאללה. מאוד קיבלתי עוד דבר. אוקיי. סבבה. מה קיבלתי? יופי. נבחר את זה. עכשיו בוא נשדרג קצת אותך. נשים במקומך. נשים לך את זה. לבל 6. גם פה עליתי על לבל 6. עכשיו בוא נראה מה קיבלתי. 60 מתוך 50. שים לך אותם. אוקיי. יפה. משתדרגים פה ליפה ולהתחלה. יאללה. אחרי המשחק הזה אני חושב שאני אסיים את הסרטון. נראה כבר. שיט. אני לא חושב שאני השתמשתי בכלל במיני פקה. יכול להיות שהשתמשתי רק פעם אחת. טוב, כרגע נעשה עוד משחק אחד בשביל שתי תיבות. שדרג אותך.
אוקיי. עכשיו בוא נעשה עוד משחק. בשביל 2 תיבות. בוא נראה מה יהיה. יופי. וויזארד. לא צריך, נשים פשוט מיני פגע. ועוד גומלינים. וניצחנו. אבל זה מאוד מהיר. אוקיי, עוד 30 גבים, ועוד 2 תיבות. אוקיי. יפה. עכשיו, נשדרג אותך. כמה יש לי? לא מספיק. נשדרג אותך. עכשיו, חסר לי 8. וזהו, נגמר לי, אז בוא נראה. לא, אני לא יכול לקנות פה כלום. אבל אני אוהב את הרעש הזה. יכול לקנות את זה, אבל זה לא שווה לי כרגע. אני רוצה לפחות להגיע לפה. אוקיי, אז יאללה. נגיע לארנה 2 ואז נסיים. ואני קצת הספמתי בקטנה. וניצחון. וגוד גיים. סבבה. אוקיי, בחרתי אותך. יותר תעזור לי. כי מאז לדעתי הקלף האחר הוא גרוע. בטח לא מבין למה כל הקלפים שלי משודרגים הרבה. רק האירור שלי זה על 4. נראה לי, ואז יש 2 לדעתי על 4. אז צריך לבדוק רגע, כי זה מעניין אותי. לא, יש לי פה בדק רק אירור על 4. טוב שאין ברמות האלה סקלטון ארמי. נראה לי רק המיני פק יש להוריד את הבוס, כאילו את הקינג. לא. אבל הוא היה די קרוב לזה.
נלך לפה כסף. וואי, אני ממש רוצה ולקרי. גם די תעזור לי. סבבה. סבבה, אז בוא נשים מיניאנס. יפה, יפה. יפה. מעניין אותי משהו. אוקיי. עכשיו אני על 6. צריך להגיע ל7 בשביל ה-Evolve וה-Battle Pass. אז פס שאני עדיין לא יכול לשדרג. GG. Let's go. עכשיו בוא נראה אם אני כבר יכול. יופי, יש לי פה תיבה. פליז שאני יכול לשדרג משהו. וואי, זה כל כך קרוב. כמה נשאר לי? 4. לא, יהיה לי חסר 1. לא מאמין. טוב. חייבים לעלות ארנה. סבבה. Good game. יופי, עליתי עוד ארנה. אוקיי, אנחנו צריכים להגיע לפה. סבבה. יאללה, אנחנו יכולים. שיט. חצים. הוא לא חכם במיוחד. אבל שיהיה. בוא ננסה לשלש אותו. Let's go. בוא נראה אם אנחנו כבר הגענו. יופי. נבחר את הסקלטונס.
ועכשיו אפשר לשדרג. ועלינו. נצא בשביל שזה יופי. אבולב קארד. אני יודע. בוא נפתח את התיבה. קיבלתי ולקרי. ולקרי. למה זה שיר רק מיני פיק? לא. לא משנה. נשים ולקרי אבל במקומי. סבבה, שהשגנו את המטרה שרציתי. נשים אותך במקומי, אבל לא, במקומך. סבבה. טוב, אז זהו, זה הכל היום. עלינו ארנה, מלא לבלים, ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.